האולפן הפתוח, ערב טוב עם ישראל היקר מירושלים, בירתנו הנצחית, שבוע חדש, סיפורים ישנים, הכל אותו דבר. הכל אותו דבר. אנחנו כאן באולפן הפתוח, נעסוק מן הסתם בעיקר בנושא מנדלבליט, הנושא שאנחנו נאבקים כאן עליו לא מעט זמן, כבר כמה וכמה חודשים, הסוף 2019, הסיפור ככה הולך וצובר תאוצה. הערב בתוכנית נהיה גם עם גילויים נוספים. בפרשה הזאת, פרשת מנדלבליט, אל תתבלבלו, לא פרשת הרפז, לא שקראו לה הרפז, זו פרשת מנדלבליט אשכנזי, זו הפרשה, ואנחנו אחרי תקופה ארוכה, אלי ציפורי חוזר אלינו לאופן, איזה כיף. טוב, איזה כיף לחזור אחרי חודשיים, פעם ראשונה אני יוצא מהבית. חודשיים לא יצאת מהבית, צריך לומר. לא יצאתי מהבית, הפעם ראשונה, הוצאת אותי היום מהבית, כיף להיות פה ולראות את האולפנים החדשים של ערוץ 20, מרשים. תענוג כשאתה כאן איתנו, אתמול גם היינו בשידור ארוך ב-04-04 עם הדברים המדהימים, עורך דין יוסי פוקס, אהלן. ערב טוב. ערב טוב. תשמע, אתה עסוק, מנדלבליט מעסיק אותך, צריך לומר. שעות נוספות. מעסיק את כולנו שעות נוספות. פרו בונו. פרו בונו, כן, זה נכון, צריך לומר, בדברים האלה עוד אנחנו ניגע גם בנושא הזה, ויש לנו גם היום חשיפה חדשה בנושא הזה של מנדלבליט, אומר לי היום בכיר במשטרה, נגדיר את זה כך, וגם מישהו שמאוד בכיר במערכת המשפטית, נותן לנו מידע, שאיתו אני פונה למשטרה לבדוק, תשובות לא קיבלתי, לפי המידע שהוא נותן לנו, לא קיים במשטרה, לא קיים במסוף המשטרתי, מספר תיק חקירה של מנדלבליט, לא קיים. היומן. לא קיים, וכשאני מבקש תגובה מהמשטרה, אז הם אומרים שהם לא יכולים להתייחס איך הם אמרו לי את זה. שם הפלילי חסוי. כן, כן, אבל אבל כמובן שמנדלבליט בכל הזדמנות אומר, לא, זה נסגר מחוסר אשמה. כן, אז במשטרה, לשאלה של עיונים, מאחר ומידע מופיע במרשם הפלילי חסוי על פי חוק, אין בכוונתנו להתייחס לנושא, לא מתייחסים. מה שאלתי, האם קיים תיק חקירה למנדלבליט או לא, כי כתבתי להם במפורש עם המידע שיש לי, ואנחנו מפרסמים את זה, פרסמנו את זה היום לראשונה, אין מספר תיק במשטרת ישראל. זאת אומרת, מי שהיום לוחץ על המסוף המשטרתי, רוצה לבקש מידע, כאילו מנדלבליט בכלל לא נחקר, לא מופיע כלום. האיש נקי. לא יאמן. למרות שהוא נחקר במשטרה, ולמרות שהמשטרה המליצה בזמנו להעמידו לדין, איך קורה דבר כזה? אגב, בוא, זה יכול להסביר, אולי נתחיל מהסוף. זה יכול להסביר את התעלומה של תיק שנסגר בלי סיווג עילת הסגירה. שהרי אנחנו יודעים שגם בתיקי פרקליטות, שהיא בעצם מעבירה את התיק לאחר החקירה למשטרה, עם הסיווג שלה במידה והתיק נסגר, והמשטרה לצורך העניין רק מנהלת את המרשם, אבל אם התיק הזה מלכתחילה בכלל לא נפתח עם מספר תיק, ממילא אין גם מה לסגור. זאת אומרת, לאט לאט התעלומה פה נפטרת. פשוט ניהלו עבורו דבר שלא עושים עבור אף אזרח אחר. פעם אחת אין בכלל מספר תיק חקירה. גם אם היה התיק נסגר, נסגר בלי סיווג העילה, ואז הוא הולך ומסתובב ואומר לכולם מנדלבליט, התיק שנסגר מחוסר אשמה. כן, מה אם יכול לבדוק? אף אחד לא יכול לבדוק. ואז אנחנו שואלים, אומרים, לא, זה מידע חסוי. אז מה, זה פשוט לא יאומן, זה חן. לא יאמן. זה כמו לבוא לבנק, אלי ציפור, אתה איש כלכלה, ואני אגיד לבנקאי, תשמע, יש לי מיליארד דולר, תן הלוואה חצי מיליארד, הוא יגיד, אבל אתה תוכל לשאול לך, לא זה חסוי, אני לא יכול להגיד לך. זה בערך אותו דבר, מי שלא מבין את העניינים. כן, זה, תראה, כל כך הרבה דברים מוזרים קורים בפרשה הזאת של פרשת מנדלבליט אשכנזי, וצריך לקרוא לה מעכשיו פרשת מנדלבליט אשכנזי, תיקים נעלמים, תיקי חקירה נעלמים, קלטות נקברות בטיעונים מוזרים, עילות החקירה הן ערפיליות, וכל זה מתחבר לפרשה, לדעתי, אני חושב שהיא הפרשה החמורה ביותר מאז קום המדינה במערכת אכיפת החוק, שבו שני בכירים במערכת השלטון, גם פרקליט צבאי ראשי לשעבר, והיום יועץ משפטי לממשלה, וגם רמטכ"ל לשעבר, והיום שר החוץ המיועד, נמלטים מאימת הדין באמצעות חברים שלהם במערכת אכיפת החוק, כולל המפכ"ל לשעבר וכולל ראש אגף חקירות לשעבר יואב סגלוביץ' היום ביש עתיד. זה דבר חסר תקדים, וכל התשובות שהם מספקים פעם אחר פעם זה תשובות שקריות. התיק מעולם, צריך להדגיש את זה, מעולם לא נסגר. זה אפילו לא תשובות, זה סתם תירוצים לצאת מהשאלה. פשוט תשובות שקריות שמנדלבליט כל הזמן מסתתר. בעצמו אגב, גם דרך הדוברות של משרד המשפטים. כן, פעם אחר פעם הזה, הוא מזכיר נכון. לנו כביכול התיק נסגר מחוסר אשמה. ופה בועז, לא חשוב נכון. לומר משהו. מעבר לחשיפה החדשה, שהיא באמת מדהימה,
גם לפני החשיפה הזאת, בהנחה שהייתה, היה תיק חקירה, והוא נסגר, צריך להבין דבר אחד, שהמשטרה היא אחראית על ניהול המרשם הפלילי. המרשם הפלילי כולל גם את הרישום המשטרתי של כל תיק חקירה שנפתח ונסגר מבלי שהוגש נגדו כתב אישום, אלא אם כן הוא נסגר בחוסר אשמה. אז הוא נמחק מהמרשם הפלילי. עכשיו, כולם יודעים, וגם מי שקורא את חוות הדעת של ויינשטיין, אז מ-2015, שבה הוא אומר, כשהוא כותב, הוא מסביר את זה מקשיים ראייתיים. זה, איך אומרים, שחור על גבי לבן. והוא גם אומר שבוצע התנהלות בעייתית ברף הנמוך. זאת אומרת, עבירה ברף הנמוך. רף הנמוך שאפילו לדידו, הוא לא מתאים להמשיך ולכהן כמזכיר ממשלה. כמזכיר, קל וחומר, יועמד. עכשיו, מפה, איך הדבר הזה מתגלגל לטענה שזה תיק שנסגר מחוסר אשמה? איך התמליל המפליל, אותה ראיית זהב שאיילה חסון חשפה, איך הדבר הזה הועלם מעיני בגץ, ועדת האיתור למינוי יועמ"ש, וגם ויינשטיין בעצמו, כאשר תעשה קל וחומר, איך הוא היה מתייחס בדוח עם התמליל, זה התמליל של מה שנקרא clear and cut. ואני אוסיף עוד דבר. אתמול אני הופתעתי, למען האמת, הופתעתי מהתגובה של הפרקליטות. אני אומר מדוע. התגובה בעצם מודה שזה אכן תמליל של מנדלבליט ואשכנזי. הוא גם לא, הוא אמר מילה על התוכן. במילים אחרות, הוא מודה בכך שזה תמליל של השיחה שלו. מה הוא אומר? אם אפשר להשתמש בזה כראיה או לא, אבל מה זה רלוונטי? הרי אם תמליל כזה קיים בעולם, הוא לא יכול להמשיך יום אחד להיות יועץ משפטי לממשלה. אני גם רוצה לעשות סדר, אתה יודע, אני מקבל, אתה גם מקבל הרבה כל מיני תגובות כאלה, ודיברנו על זה אתמול, גם אני מקבל, חבר שלך בועז, תראה, אילה חסום חשפה, צריך לעשות סדר לכולם. כן, אנשים לא מכירים את ה... יש קלטות שהוכשרו כראיות שנמצאות בידיך התמלילים. יש שלוש קלטות שנקברו לחלוטין והוגדרו כאזנות סתר שאי אפשר להשתמש בהם. וזה מדבר את איילה חסון. ומי שהקשיב לך, ואני הקשבתי לך... וזה לא בקלטת שנמצאת אצלי, אגב. מי שלא מבין את העניין, שואלים אותי למה אני לא מפרסם, אין לי את החומר הזה. אני לא יודע. זה שאלה מעניינת. זה נמצא אצל איילה. חשוב. לא, אנחנו בואו לא נפתח את זה. חשוב לי להדגיש שבועז, גם באולפן הזה, וגם בלאומיאדה שאני הייתי לזה, חשף קטעים, ציטוטים שלמים מתוך הפרוטוקולים, מתוך הקלטות האלה, כולל הסירחון הגיע ויגיע עד השמיים. והשתלת חפרפרת. שהוא מודה שהייתה להם חפרפרת בחקירה. ומה שחשפה איילה חסון, באומץ רב אני רוצה להגיד, זה עוד נדבך לחשיפות שלו ולפני זה עוד של יואב יצחק. ככה שאנחנו רואים את הפאזל השלם של הסתרת ראיות, אתה יודע, אני תמיד אומר, בתיקי נתניהו, אין ראייה מרכזית, אין ראיית זהב, פה יש ראיית זהב, והיא נקברה. אין תיק. אגב, בתיקי נתניהו, זו הסיבה שהם היו זקוקים ל-333 עדים. בוודאי. כי כשיש לך ראיית זהב, אתה לא צריך יותר מאשר שני עדים שמעידים על מה נאמר ומה נמצא. נכון, נכון. כן, אלי חג'בי כותב, יוסי פוקס הזה לא פרייר. הוא לא פרייר, עוד מעט אנחנו נגיד מהמכתבים, בטח לא אלי ציפורי. יש כאלה שאומרים שאני פרייר, אבל בסדר, נו, ככה זה בחיים. לוחם צדק. רות, כן, מה זה לוחם? תשמעו, בואו נשים את הדברים על השולחן. אנחנו לא אמיצים ואנחנו לא לוחמים, אנחנו עושים את העבודה שלנו. זה נכון. ואם הייתי, אני יודע, אמיץ, הייתי מתעסק אולי באיזה מקצוע אחר. לא שאני לא אמיץ בחיי הפרטיים, אבל מה זה קשור? זו עבודתי, אני מקבל חומר. צריך להוציא. ואני מזכיר לכולם, איך ששמעתי את החומר בלילה באחד המקומות בארץ, צייצתי למחרת ציוץ הראשון עם ציטוטים מתוכו, ואמרתי שנחשוף את הכל, ואני גלה כאן שוב למי שלא הבין ולא ירד לו הסימון בעניין הזה. מי שנתן לי לשמוע את החומרים, הייתה לו התניה ברורה שחבר כנסת יחשוף את החומרים האלה על בימת הכנסת. עם החסינות שלו. וכך אגב, שתבינו, כי אי אפשר אז לחקור גם, אי אפשר להגיע למקור. זו ההתניה של... מי שלא מבין את העניין הזה, זו ההתניה. אני לא יכול לאפר את ההתניה, אני גם לא יכול לקבל את החומר, לפרסם אותו באותו רגע, אם לא אחד מהדגים של חברי הכנסת שלנו, שכולם מפחדים שם לדבר, אי אפשר לעשות עם זה שום דבר. אבל את החומרים כתבנו, ועשינו, וגם אלי נחשף להקלטות האלה, ישבנו ביחד על הדברים האלה, ועורך דין שפטל, וישבנו על הדברים האלה, ואנחנו מכירים, ואתה מכיר חלק מהדברים, ובהחלט, הסיפור הזה, אגב, צריך לומר שוב, למי שלא מבין, מה שאיילה חסון דיברה עליו, זה לא החומר שנמצא ברשותי, זה חומרים שונים. הם משלימים אחד את השני בשני החומרים, בקלטות השונות,
אותו דבר, אותו רעיון, אותו רעיון של הדלפות, של שקרים. רגע, אני רוצה רק להשלים שיבינו, של שקרים, של ניסיון של הסתרה, הסתרת ראיות, כל הדברים האלה נמצאים בכלל הקלטות. עד היום, אגב, עד היום את הקטעים האלה לא שמענו, לא אצלי, לא אצל איילה, זה תחת צו איסור פרסום. אגב, מי שמתבלבל, איילה חסון שעשתה דבר מדהים, כי לא קל לעשות את זה בערוץ 13. בואו נשים את הדברים על השולחן. לא קל לעשות את זה בערוץ 13 המתפורר כלכלית, לא קל לעשות את זה שם, אולי זה גם, לא משנה, לא נכנס לזה, לא קל לעשות את זה, אבל, עד, וגם לא, גם בניגוד למה שכולם אומרים וחושבים, גם לא ביצע שום עבירה אגב. היא לא ביצע שום עבירה אתמול, היא לא ציטטה מהקלטת ציטוט, אלא מה יש בגדול נכון. בתוך זה. לי יחסו עבירה, עוד גליקמן הבטיח לי חקירות על הציטוטים שהבאתי, אני מחכה, לא מתרגשים מהדברים האלה, מה שדבר אחד ברור, עורך דין פוקס, זה רק עניין קצר של זמן, כי אנחנו מתקרבים, מתקרבים, אנחנו סביב הצלחת, עוד שנייה אנחנו נותנים ביס באוכל, אוטוטו, מנדלבליט נמצא על המוקד התקשורתי, משטרתי, משפטי, כל מה שלא תרצו, האיש הזה בוודאות, בוודאות, אני אומר את זה, בלי בכלל לחשוב, לא יכול להיות שופט ולא יהיה שופט עליון. זה מה שהוא מצפה. זה ודאי, אני רוצה רק להוסיף עוד דבר, כי היו ניסיונות גם מצד מנדלבליט, לרמוז לכך שגם כל החומר היה גלוי בפני בגץ, בפני הדוח. אני רוצה לומר משהו. הדוח, אותה חוות דעת של ויינשטיין, על 18 עמודים, מאוד מפורטת. מי שמתייחס לראיות שהוא מפנה אליהם, רואה שהוא עוסק רק בדבר אחד. בתמליל שיחה בין מנדלבליט לווינר, וגם בעניין הזה של מתי הוא ידע שהמסמך אצלו או לא אצלו, אפרופו אותה שיחה עם רז נזרי. זאת אומרת, כשאתה קורא בעיון, אתה מבין ברמה ודאות של 100% שהתמליל המפליל שאנחנו מדברים עליו לא היה בידי היועץ המשפטי לממשלה. אם הוא לא היה בידיו, הוא גם לא היה בידי ועדת האיתור שמינתה אותו, בראשות כבוד השופט גרוניס, וגם לא הייתה בפני בגץ. נכון. זאת אומרת, ואני אומר את זה כאן בצורה כזאת, מנדלבליט קיבל את התפקיד שלו במרמה. חד וחלק. ברור. הוא הטעה את כולם. ברור. גם אם אתה לא אומר, אתה שאתה עומד מול ועדת איתור, אתה צריך להגיד, חבר'ה, תדעו. אני הדלפתי, אני זה, אני זה. לטעמי זה לא עבירות, אבל שתדעו. זה הוא לא אמר. הוא לא אמר, לא השמיע את הקלטות, לא סיפר להם על הדברים האלה המוסתרים. וגם היום יש כבר עילה חדשה שצריך לומר רגע לפני הפסקה של הניגוד העניינים החריף. כשהסביבה שלו מסביבתו הקרובה אליו, זה ששומר על ישבנו של השני, ואחד ששומר על השני מפני החומרים האלה, כי אם מנדלבליט נופל, אשכנזי וחבורתו נופלים. אם אשכנזי נופל, מנדלבליט וחבורתו נופלים. וזו חבורה גדולה מאוד. זה לא 11 שחקנים, אני לא מדבר על השופטים עכשיו, בקבוצת כדורגל, הרבה יותר. יש פה חוקרים, יש פה משטרה, מגיע עד למעלה. איך אמר מנדלבליט? הסירחון עלה לשמיים. זה הציטוט מתוך ההקלטה. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו בהפסקה, התחלנו משהו חדש, ננסה את זה ברשת החברתית, בפייסבוק, מי שצופה בנו, יראו אותנו, גם בלי קול, אבל יראו אותנו כאן בשידור, אם אני מסתרק או משהו, אז אפשר יהיה לראות. יחזקאל טלקר כותב, עליי, אתה רק מדבר, תחשוף כבר את החומר, אפשר להעביר לחבר כנסת אחר. אנשים לא מקשיבים למה שמדברים, פשוט לא מקשיבים, אבל טוב, אולי לא... אבל אני רוצה שהוא יבין, ואחרים יבינו, מה היה פה לפני שנתיים? שקט מוחלט. לפני חצי שנה, בנובמבר 19. ולפני חצי שנה התחיל פה המסע אצלך בערוץ 20, ותראו מה קרה. זה על השיח הציבורי במלוא העוצמה. זה ההישג הכי גדול של העניין הזה. לפני שנתיים ושנה וחצי שנה כמעט לא דיברו על פרשת מנדלבליט. נראינו כולנו כמשוגעים שאומרים שהוא נאי נסחט על ידי שי ניצן, שיש קלטות. כמה שנים קודם לכן פרסם יואב יצחק הראשון שיש קלטות. הוא היה חלוץ. נכון, הוא היה חלוץ, צריך להגיד את זה. פרסם שיש קלטות, הוא לא החזיק בקלטות. אין לו את החומר. אפילו אמר שהוא סחיט. נכון, יואב יצחק לא רואה ממטר, לא דופק חשבון לאף אחד כמו שצריך. הוא כתב את הכל, אף אחד לא התייחס, אבל בחצי שנה האחרונה יש בום בקשר, זה על השולחן. והפגנות, באירועים, כן. ומנדלבליט, אגב, גם מנדלבליט בעצמו הסגיר את האקדח המעשן, נכון. כשהוא אמר שיש מניעה משפטית למנות פרקליט כלשהו זולת מומי למברגר. זה קודם כל כבר
הדליק איזה מדורה, מה מיוחד? אני גם רוצה להזכיר שכמו שיוסי אמר, עד לפני חודשים מספר, הם הכחישו שיש קלטות שנקברו בכספת של שי ניצן. עכשיו הם מודים בצורה הכי ברורה. יש קלטות כאלה, יש ראיות. גם לא מכחישים את התוכן, אני ראיתי בזה עוד מימד מאוד קריטי. זאת אומרת, אם היה רוצה מנדלבליט להכחיש את תוכן הציטוטים שאיילה חסון הביאה, הוא יכול לומר את זה. מה הוא אמר? הוא התמקד בזה שזה... זה הזנת סתר. זה יותר ראיה טובה מזה למה שקורה פה. כן, צריך גם לומר ולהסביר לכולם, באמת חשוב. לא יצויר נגיד, כן? בוא נצייר מצב שמחר בבוקר עם ישראל קם ושומע את כל הקלטות. מה שיש אצלי ומה שיש לאיילה חסון, אני מבהיר שוב, חומרים שונים. אני לא מכיר את הקלטת של איילה חסון, לא שמעתי מעולם, אבל הדברים, הרוח הדברים הם דברים דומים. אבל בוא נגיד שמחר בבוקר הכל מתפרסם. אני חייב להסביר לאנשים שלא משתנה שום דבר. הם לא מבינים. הם לא מבינים שלא לא יקרה שום דבר אם יתפרסם, אם החומר יתפרסם מחר. הבום זה הידיעה הזאת שהסתירו מאיתנו חומרים, ששיקרו אותנו, שהדליפו מחקירות, כולם יודעים כבר מה יש שם. אף אחד לא מכחיש את הסיפור הזה, כולם יודעים. מדברים עכשיו אם זה מותר, אסור, הזנות סתר. עברנו את השלב של ההחשה, כבר לא קיים. כולם יודעים שמנדלבליט שינה גרסאות בחקירות, כולם יודעים שמנדלבליט הדליף מחקירות, ושאשכנזי משך ממנו. תן לי עוד, תן לי עוד, וזה אני יכול, וזה אני לא יכול. ועליך אומרים ככה, ואומרים אחרת. יש את הציטוטים האלה, תיכנסו ל-04-04, כל הציטוטים נמצאים שם, אני עדיין מחכה שיחקרו אותי. וגם שתל שם מישהי משלו, שמתי מישהי משלי כדי שתשמור עלינו. זו אמירה של מאפיה. מאפיה, לא מערכת משפט, מאפיה. לא קאט, מאפיה. צריך להבין. זו מאפיה ששולטת בנו, והמאפיה שלא נותנת לחקור אותה. זה לא משנה מחר אם תשמעו את הדברים האלה בקולו. לא משנה. אגב, בערוץ 13 לפני כחודשיים, שלושה, פרסמו גם בקולו. שינה משהו? גורניש, איך שאומרים ביידיש. שום כלום, לא שינה שום דבר. העניין הוא שעם ישראל מבין בדיוק את הדברים האלה. ועכשיו אני רוצה רק להגיד משפט אחד לפני שאני פונה למכתב החשוב שהוצאת. אני אישית מאוד הייתי רוצה, בלי קשר גם לזה, אני רוצה שלא תקום הממשלה הזאת שאני אישית לא בחרתי בה, אבל מאוד הייתי רוצה שראש הממשלה בנימין נתניהו לא ייתן למהלך הזה להתרחש, להקמת הממשלה הזאת. אי אפשר לשחרר את תפקיד משרד המשפטים מהשר אוחנה. שחררת, אכלנו אותה. נגמר הסיפור, אנשים לא מבינים את המשמעויות. ושואלת אותי כאן, רות, כותב לנו, רות מומי בלילתי, אם מבקר המדינה בודק, לא בודק כרגע, והוא הבטיח לשר אוחנה תשובה תוך כמה שעות, לדעתי גם לא יבדוק. עכשיו אני רוצה רק להסביר, שגם אם מחר מכריז השר אוחנה על הקמת ועדת בדיקה ממלכתית, יש שלבים. קודם כל הממשלה צריכה לאשר, נגיד אישרה, זאת ממשלת מעבר עדיין, לא כמה אישרה. עכשיו מנדלבליט צריך לאשר על עצמו, הוא ידון בזה, אם לא הסגנים, האנשים מסביב ידונו. אחר כך יש בגץ. אנחנו יודעים מה יהיה שם. מועד הזמנים האלה, גם אם זה היה עובר בגץ, לא מאפשר בזמן שאוחנה בתפקידו, כי אז מגיע ניסנקורן ועושה ככה. לא מדברים על הנושאים האלה. אז צריך לשים את הדברים האלה במקום הנכון. זה גימיקים נחמדים, כל הוועדת בדיקה, אין לזה שום השלכה למציאות. הדבר היחידי שאפשר לעשות, זה פשוט, עוד מעט אנחנו נגיע לזה, אם היו מפטרים אותו. נכון. עוד מעט נגיע לזה, אבל אתה כתבת מכתב היום, שלחת את המכתב היום, זה כבר שבוע שעבר, הכנת את המכתב הזה בשם של חדשות 04-04 לראש אגף החקירות במשטרה. ביקשת לבדוק באיזו עילה נסגר התיק של מנדלבליט, שאנחנו יודעים שגם אין לו מספר. נכון, זה אגב גילוי שלך מהיום, אבל אני אומר, הנחת היסוד הייתה, יש תיק חקירה פלילי, והתיק נסגר, ואנחנו יודעים שמנדלבליט מטה את כולם בעניין עילת הסגירה, אבל בסופו של יום, מי שמנהל את המרשם הפלילי, וגם את הרישום המשטרתי, שזה התיקים שנפתחו ונסגרו, זו המשטרה. כך שאם ברישום המשטרתי אין תיק שנסגר עם עילת סגירה, בעצם המשטרה לא ממלאת את תפקידה. והחוק עצמו, חוק סדר הדין הפלילי הרי, מחייב אותה, מדוע? משום שאם התיק נסגר מחוסר אשמה, תיק פרקליטות מועבר להם נסגר מחוסר אשמה, הם צריכים למחוק אותו מהמרשם. אם התיק נסגר מחוסר ראיות או מחוסר עניין לציבור, הוא נשאר במרשם הפלילי. זאת אומרת שהמשטרה, אם היא לא מקבלת את עילת סגירת התיק, היא לא יכולה לנהל את המרשם הפלילי על פי חוק. אז אני פניתי ואמרתי, אני מבקש לדעת, הרי מנדלבליט אומר
זה נסגר מחוסר אשמה. תראה לנו. לא, אם הוא היה אומר, לא, לא, זה תיק חסוי, אני, זה תיק שהיה בעברי, היה אפשר לדון בזה, כי באופן עקרוני... הוא הפיל את עצמו במשפט הזה. נכון, באופן עקרוני, המרשם הפלילי, נגיש רק לאדם על עצמו, הגיוני, למעט תפקידים מאוד בכירים. כמו מנדלבליט, אם הדבר הזה היה על השולחן, אנחנו חוזרים, ביום מינויו, הוא לא היה מתמנה. אבל אם מנדלבליט לא מנסה לומר זה חסוי, הוא אומר במשך כמה שנים, זה נסגר מחוסר אשמה, זכות הציבור לדעת האמת. המשטרה צריכה לומר, לא, לא, זה חסוי. תאמרו את האמת. מה עילת הסגירה שמופיעה ברישום המשטרתי? ועוד דבר הוספתי. ואם זה נסגר ללא עילה, כמו שככה מסתמן פה באיזשהו דבר מיוחד שלמברגר סידר למנדלבליט, אז מי שחטא פה והתרשל זה משטרת ישראל, כי איך היית נמול למשל הפלילים? שי ניצן בכל העניין הזה. כן. שי ניצן ככה רוחו מעל. אני חייב להפנות אליך שאלה, וגם רוצה לענות עליה בחצי משפט. יוסף אסרף כותב, אם הפרסום לא ישנה כלום, אז מה החשיבות, עם סימני קריאה ועם סימני שאלה רבים, הוא כותב את זה. אני אסביר לכם, חברים, אנחנו עושים את תפקידנו עיתונאי. אנחנו צריכים לבוא ולדווח. זה כמו שאנחנו נדווח על בנייה ביהודה ושומרון שלא קיימת, ונריב על זה, אבל אנחנו לא יכולים לבנות. לא אני יכול לבנות מחר ביהודה ושומרון. זה תפקיד נבחרי הציבור. הבאנו להם את האוכל על מגש. מגש. לא צריך לעשות שום דבר. פשוט לבצע מהלך. אז מה זה לא יקרה כלום? לא ישנה כלום, כי אני אומר שיש לנו חבורה של דגים בצד השני. כולם פחדנים. קצת קרי עושה, שלמה קרי שלא רואה ממטר אף אחד. השר אוחנה עושה, אבל איפה? איפה הבלוק הזה שמחפש רק תפקידים? אתם רוצים לבנות? תשימו בלוקים. תתחילו לבנות, לא לקשקש. אז זה אנחנו עושים את עבודתנו, לא יעזור שום דבר. אף אחד לא יכול להתווכח איתנו שאנחנו עושים פה את העבודה שלנו, אבל אנחנו לא יכולים לעשות מעבר. מה, אני יכול לפטר את מנדלבליט? כן. הממשלה יכולה, תכף נדבר. כן. אנחנו עושים את העבודה שלנו, וכדי לקדם את השיח הציבורי בנושא הזה, והוא יתקדם מאוד. עכשיו העבודה במגרש האחר היא של הפוליטיקאים, ואנחנו רואים כבר את מנדלבליט ואת כל, את החבורה סביבו של אשכנזי, נכנסת למגננה. היא נכנסת בחודשים האחרונים למגננה, מפעילה את כל הארטילריה הכבדה שלה בתקשורת ובתוך הפרקליטות. היא הפכה, אתה יודע, הדוברות של משרד המשפטים הפכה למין שכפץ של אדון מנדלבליט. זה עניין אישי שלו, זה לא עניין של משרד המשפטים או של הפרקליטות, והיא מתגייסת לטובתו, זה רק מראה על הלחץ האדיר שהוא נמצא בו, כי על ראש הגנב בוער הכובע. ליותר מדי אנשים, יש יותר מדי מה להפסיד בפרשה הזאת, זה לא רק מנדלבליט ואשכנזי, זה חבורה שלמה של פרקליטים בכירים ואנשי משטרה בכירים, שגיבו את כל המהלכים האלה כדי שהשניים האלה ימלטו מאימת הדין. עכשיו אני רוצה להגיד משהו על הילד שקד. עם כל העסק הזה של ימינה, כן נכנסת, לא נכנסת, נשארת באופוזיציה. הילד שקד אמרה כל הזמן על מנדלבליט שהוא איש ישר והגון וכדומה. אני לא שמעתי ממנה מילה אחת על כל העניין הזה. עם כל, אתה יודע, הכניסה לממשלה, כן נכנסה לממשלה, תיכנסי לממשלה ותשפיע בנושא הזה, מנדלבליט לא צריך להיות בתפקיד שלו. הייתי רוצה... אתה יודע מה? אני אחזק את הדברים שלך. שדחפה למינוי... אני אחזק את הדברים שלך לחלוטין. ימינה היום, אין ייצוג לציונות הדתית. כן. כל המפלגה שלהם, איזה ציונות דתית יש? הם הצביעו שם רובם בכלל בליכוד, או שהרבה לא הצביעו. מפלגה זאת מרוסקת, הבית היהודי מנדט אחד. איזה ציונות דתית אתם מדברים? אבל אני אגיד לו מחשב דעתי, אתה מחזק, אתה יודע, חיזקת לי מחשבה. נתת לי מחשבה ואני מחזק אותה עוד יותר. אם הם לא אומרים מילה על מנדלבליט, אין להם צורך ואין בהם צורך, הימין לא צריך אותם בממשלה את ימינה. אם אתם לא מתעסקים בדברים האלה, בשביל מה אנחנו צריכים אתכם? אתם בחוץ, אפילו ציוץ אחד אתם לא עשיתם בעניין הזה. לא בנט, לא הילד שקד, כלום, לא סמוטריץ', כולכם חבורת לקקנים פחדנים. בשביל מה צריך אתכם בממשלה אם לא תפלו בזה? הרי אם אנחנו לא נטפל בעניין הזה של בגץ, מה זה משנה איזו ממשלה זאת תהיה? לא סתם אני אומר פה כל הזמן, זה לא משנה אם ימינה בפנים או בחוץ. רגע לפני ההפסקה אני רק רוצה לקרוא כאן, שוטר כותב לנו, אני שוטר לשעבר, במשך 30 שנה, התעסקתי בחקירות לגבי כל חקירה בעזרה, נפתח תיק ומקבלים ישר מספר תיק, בסוף החקירה או שהתיק מועבר לפרקליטות או נסגר, אני רוצה לציין שהתיק נשאר תמיד רשום על שם החשוד ואין אפשרות למחוק מספר תיק, רק נשיא המדינה יש לו סמכות למחוק את התיק ממרשם הפלילי. אבל למנדלבליט, שוב הוא מדבר על אזרח, אין תיק. פה עשו דבר, כל דבר פה היה יוצא דופן ונדיר וחריג אצל מנדלבליט, ואנחנו עוד אולי אחרי ההפסקה, אנחנו נדבר גם על הקשר לתיקי נתניהו. הקשר לתיקי נתניהו וגם
אפשרות לפטר את מנדלבליט, שלא יספרו לנו שאין אפשרות. הפסקה קלה, ואנחנו חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים. אלי, אתה כתבת גם כן אתמול, שלשום. כן. מנדלבליט חייב להתפטר. טוב, זה בא מהלב, אבל שנינו יודעים שזה לא יקרה. וגם עוד מעט נדבר על האפשרות לפטר אותו, איך זה עובד, אבל האיש לא יעשה מהלך, לא, האיש שלא, עדיין מאמין שיעזרו לו לצלוח עדיין, את המשוכה. הוא עדיין מאמין שזה יתפוגג, והוא מאמין כבר חודשים בחודשים האחרונים שזה איכשהו יתפוגג בעזרת השתיקת אתה יודע, הכתבים שלו בתקשורת, צריך להגיד את זה, יש לו מטריה מאוד מאוד חזקה בדמות מאחזים בשני הערוצים המרכזיים, ב-12, במיוחד גם ב-12 וגם ב-13, שמשרתים את הצרכים שלו תמורת הדלפות פליליות, אני גם תמורת הדלפות פליליות בתיקי נתניהו, זה עסקת שוחד בשבילי, זה עסקת שוחד לכל עניין ודבר, לפי המודל הרי שנקבע בתיק 4, והוא סומך עליהם, אבל החומות האלה גם נזדקות, מרגע שגם אילה חסון ב-13 עזרה אומץ, וזה אני מסכים איתך, זה לא פשוט בערוץ שהוא באמת נחשב לאיזשהו, אני קורא לערוץ פקליטות טיווי, זה יש שם את כן, גליקמן, כן, כן, את ברוך, השלוחה, השלוחה, את השלוחה של הפקליטות לכל עניין ודבר, השלוחה של הפקליטות לציבור, להעביר את המדעים שלה ואת המסרים שלה. ואתה רואה, מה שקרה זה דבר מדהים, היא לא רק שהיא לא קיבלה פרגונים מהקולגת שלה בערוץ 13, אני כבר לא מדבר על 12, אלא פה ושם רמיזות שהיא משרתת את נתניהו, ושהיא עושה דה-לגיטימציה, איך הגדיר את זה אביעד ליקמן, מטורף למנדלבליט. זה דבר שלא יעשה לקולגה שלך, זה דבר מדהים, המשרתים של מנדלבליט ושל הפרקליטות בתקשורת, טוב, הקולגה זה מנדלבליט לא כנראה, זה יכולים לא... לספוג שום ביקורת על מי שמדליף להם, אני מבין את זה, מי שמדליף להם בצורה שיטתית וסדורה, אני מזכיר לך שמנדלבליט נפגש במשך הכהונה שלו קרוב ל-100 פעמים בסך הכל עם עיתונאים, ואני כבר לא... פגישות, אני לא מדבר על שיחות טלפון. תדרוכים, הייתי קורא להם. שהוא מדליף. אתה יודע, במכתב שלו אתמול, בפרקליטות, בתגובה שלו, שזה שלו, זה מנושא תגובה שלו, זה לא תגובה של הפרקליטות, הוא ילך חמים על עיתונאים, שהוא יחקור אותם למעשה, כן, זה הסיומת על הדלפות פליליות. כן. ואני שואל את עצמי, מנדלבליט, אתה הרי בעצמך מדליף פלילי, למה התעקשת כל הזמן לא לחקור את הדלפות בתיקי נתניהו? כי ידעת שאתה תעלה על המוקד, אתה ושי ניצן וליאת בן ארי, שלושתכם מדליפים פליליים, והמוסר הכפול והצביעות הזאת של לאיים על עיתונאים שרוצים לחשוף את האמת על ההתנהלות העבריינית שלו, ובמקביל לא לחקור את ההדלפות הפליליות בפרקליטות, זה הנורמה של הפרקליטות. רגע, לפני, אני רק חייב ככה בין הדברים, כי אנחנו מדווחים גם חדשות כל הזמן. בנט מצייץ עכשיו, השר נפתלי בנט, אם תקום ממשלה הזאת מעט כנראה לא, לא שר, הוא כותב בשורה גדולה לחוזרים מחול, מעכשיו מי שחוזר מחוץ לארץ יוכל להגיע הביתה ולקיים בידוד ביתי אפקטיבי. איזה בשורה של 14 יום, איזה בשורה. נתנו להם אלון, היום מבסוטים, בריכה, אורחל, סטלבט, איזה בשורה. בשורה למי? טוב, זה אני ב... אני רק רוצה לפני הזה להתחבר למה שאלי אמר, שמנדלבליט עוד מקווה שזה יתפוגג. באיזה דרך? הוא מייחל כבר להקמת הממשלה הזאת. ברור. עכשיו אני אסתיק. בגלל זה גם בגץ. או, שימו לב לתשובות שלו לבגץ. הוא מהר להודיע שהוא לא מתנגד לתיקון ההסכם, הוא לא מתנגד לכל הסעיפים. גם הוא הפתיע, גם בכך שהוא לא רואה שום מניעה שנתניהו יכהן, הוא יודע טוב מאוד. אם הממשלה הזאת לא תקום, המשמעות היא שבחודשים הקרובים השר אוחנה הוא עדיין שר המשפטים, ויום הדין שלו קרב ובא. אין, הוא לא יכול להימלט יותר. ברגע זה עובר לניסן קורן. וניסן קורן ימלא את אחד מהזילברים או הליטמנים למלא מקום פרקליט המדינה, אז מנדלבליט יקבל עוד פעם חסינות. זה פשוט פרשנות חלק. יפה. כן, אבל בכל מקרה, ממשלת ישראל, שהממשלה הזאת הנוכחית, יכולה לפטר אותו. יכולה. עכשיו בוא נאמר, קצת... בוא נאמר מילה על זה. אחרי פרשת ברון חברון, התקבלה החלטת ממשלה בשנת 2000, כמה שנים אחרי, בשנת 2000, מה הדרך למנות יועץ משפטי לממשלה, מסודרת עם ועדת תיתור וכולי, וגם כיצד ניתן להפסיק את הכהונה שלו, לפטר אותו. אז בוא נאמר שהסמכות היא של ממשלת ישראל. אגב, גם של ממשלת מעבר, כל הדיון הזה כאילו ממשלת מעבר היא לא ממשלה, זה דיון סרק. עכשיו, מי שאמור ליזום את הפנייה זה שר המשפטים. מה העילות? אז יש עילות שהן ברורות, הגשת כתב אישום וכולי, אבל יש עילות אחרות.
אם הוא עשה מעשה שאינו מתאים למעמדו של היועץ המשפטי לממשלה. דוגמה, עילה אחת מפורשת. עילה נוספת, הוא אינו קשיר עוד לכהן כיועץ המשפטי לממשלה. אני טוען, שתי העילות האלה מתקיימות כאן. קודם כל, הוא עשה סדרת מעשים של הטעיה והסתרה וקבלה ומרמה. הוא ממשיך לעשות את זה. גם של עילת הסגירה, גם של התמליל המפליל שהוסתר, ואנחנו יודעים שאלמלא כל זה הוא בכלל לא היה בתפקיד. זו עילה מפורשת. עילה נוספת זה הניגוד העניינים החריף שבו הוא מצוי, מרגע שבו מי שמונה לממלא המקום כהונה, עורך דין אלדד, בעצם חשף שהוא מסכן את המינוי שלו בגלל הבדיקה, הרי זה ניגוד עניינים כל כך חריף, שאם אותו רגע ואילך, הוא גם לא יכול לכהן כיועץ משפטי לממשלה. ולכן אני אומר, גם יש, גם, יש גם עוד סעיף. חוסר אמון מלא בין רוב חברי הבלוק בימין. לא, הממשלה. הממשלה, אני אומר בלוק, אבל אני חבל אומר גם בלוק. לא, אני אומר, צריך שהשרים יאמרו. לא, אבל זו הממשלה, זאת הממשלה היום. זה צריך שהשרים יאמרו את זה. אני לא רואה עכשיו את כל השרים, איך אומרים מה אמרת קודם? לא משנה, לראש הממשלה יש בו אמון. לא, לשר אוחנה יש בו אמון, שר המשפטים. אני מצטרף למה שאתה אומר. יש עוד כמה שאין בהם אמון, לקר יש אמון. לא, אין אמון, לא עובדים איתך. רוב שרי ממשלה, לכן אני אומר, גם אם לא נגיע לזה, יש עילות שברור לחלוטין שמתקיימות כאן. ולכן אני אומר, יש פה ימים ספורים, הממשלה הזאת זכאית לפטר אדם שאינו ראוי יותר להיות יועץ משפטי לממשלה. כל אזרח שרואה את המצב הזה מבין את זה. אני רוצה גם להוסיף על עניין דן אלדד. הרי דן אלדד, ממלא מקום פרקליט המדינה לשעבר, הוא זז בלשון עדינה מתפקידו בצורה די אלימה על ידי מנדלבליט, תוך ניגוד עניינים ברור וחריף. בסיועו של השופט מזוז שהוציא צו ביניים. נכון, בשיתוף פעולה עם השופט מזוז ששיקר בנושא אמיר אוחנה והשר הלאומתי. הגישור, הבוררות, שלטון מאפיה, כמו שהוא אמר, בין דן אלדד למנדלבליט, עד כמה שאני יודע, נכשל. באמצעות שופט העליון שכן, אליקים רובינשטיין. ועד כמה שאני מבין, גם עמית סגל כתב את זה, ביום הראשון שימונה פרקליט מדינה חדש, דן אלדד יניח על שולחנו מכתב ארוך ומפורד בפרשה, אז ככה שהתקווה... כן, אבל מישהי, אבל השאלה היא שאם הגורם שיהיה שם, נכון. הוא גורם בדיפ סטייט, מאנשי מנדלבליט, כן, הסיפור יקבר אני... קבועת חמור. לכן אני... ראיתי בכמה ימים האלה... אתה צודק. ימים אחרונים כדי אני... לממש את הסמכות של הממשלה. אתה צודק, אני מניח אבל שהממשלה הרי יש וטו על כל אחד מהצדדים, על מינוי פרקליט מדינה, ויש לי תחושה שהוא בסוף בסוף יבוא מבחוץ. כי... הקבוע. הקבוע. ממלא מקום לא יכול לבוא מבחוץ. כן, אבל עכשיו, אתה אומר, ילכו ישר ל... אתה אומר, ילכו ישר, מעניין מה שאתה אומר. אני לא יודע. ילכו ישר למינוי של קבע, אני יכולים. אני לא חושב שיאפשרו למנדלבליט למנות ממלא פרקליט מדינה. הוא כבר מינה את עצמו. כן, הוא מינה את עצמו. אחרי שהוא מינה את עצמו, אני כבר... על ממלא מקום של הזה, יאפשרו למנה את אחת הסגנים שהוא רוצה, כמו מומי למברגר, אבל לא חושב שיאפשרו. אלי, כשהייתי תמים, תמיד חשבתי, היה את המונח לא יעלה על הדעת. אני כבר הבנתי שאין מונח כזה בכלל. הכל יעלה על הדעת. וזה מידרדר והולך. מידרדר והולך מדי יום בנושא הזה של מנדלבליט. כן, טוב, אתה פנית גם היום... פניתי בשם הפורום לשר אוחנה, ואמרתי לו, תיזום את הפנייה. אגב, צריך להחליף את חברי ועדת האיתור, כי החברות שלהם פקעה אחרי 4 שנים וכו', אבל זה מסמכותו. פשוט צריך להקים מחדש, כי צריך להיוועץ עם ועדת האיתור לפני שהממשלה מפטרת היועץ המשפטי לממשלה. זה ההסדר שנקבע. זאת אומרת, ועדת איתור היא ועדה מתמשכת. היא לא רק ועדה לאתר את המינוי, אלא היא זאת שגם צריך להתייעץ איתה כדי לבצע את המינוי. אבל יש זמן, אנחנו עד ממשלה מכהנת, באותו זמן שמנסים להקים ועדת ממשלה, ועדת בדיקה ממשלתית, שוודאי תסוכל, זה בסמכות של הממשלה. עכשיו, יכול להיות שזה ייצור איזשהו משבר עם כחול לבן, אבל אני טוען שלפחות שהשר המשפטים יכול להניח על השולחן את היוזמה הזאת, ואז ניתן לה להתגלגל. ניתן ליוזמה הזאת להתגלגל המון המון שאלות כאן. למשל, דורית בנקר כותבת, מדוע ויינשטיין סגר את התיק? למה שואלים, למה לא שואלים אותו את העניינים האלה היום? ויינשטיין לא נמצא בצד שלנו, של רוב העם, צריך לומר. זה לא שהוא בא ממקום כזה או אחר. רגע, בוא, אז אפשר להשיב לה, אבל. כן. מה שהיה... המטרה היא כאן להשיב. לא, אני אומר, להשיב לה לא, אני שאלות טובות של הצופים. אני אומר, התשובה היא שמבחינת המידע שהיה אצל ויינשטיין, ולא היו בפניו התמלילים המפלילים האלו, בוא נאמר, זה היה מקרה גבולי שאפשר להבין שסוגרים אותו. אגב, מחוסר ראיות, בועז. נכון. כמו שהוא כתב, ולא כמו שזה יתגלגל לבסוף. אז זו התשובה.
כן. ונוסיף גם את המכתב המאוד מאוד קשה, שאחרי זה הוא אמר לשקול את כהונתו כמזכיר הממשלה. אני חושב שבסך הכל ויינשטיין עשה את העבודה, כי הוא לא נחשף, גם הוא לא נחשף לאותם, כנראה, לא נחשף אנחנו יודעים את זה מהתוכן של המכתב. אתה רואה, אין שום התייחסות לזה. נכון. הוא מתייחס באופן מפורט לכל התמלין עם וינר. נכון. זה מדהים. לכן העניין הזה של ההסתרה של הקלטות האלו, אני יודעתי יש, לפי יואב יצחק ושלוש קלטות כאלה, ההסתרה, זה שנקברו באיזושהי טענה מגוחרת של הזנות סתר, ראיות מפלילות, הם לב העניין. בואו רק נעשה סדר בקלטות. יש המון הקלטות, חומר של שעות רבות, שחלקו לא רלוונטי, זאת אומרת, הוא מעניין. מי שרוצה רכילות, צהוב, זה לא העניין שלי. לא שזה נשמע טוב שם, כל הדיבורים האלה, אבל זה לא העניין שלנו. אולי גם זה עניין, אגב, ברמה של אשכנזי יום חבר כנסת וזה, אבל בואו, זה לא העניין. יש שם גם נושא ביטחוני שאסור להשמיע אותו. זה גם לא העניין שלנו. זה אפילו לא היה בעתירה שבבגץ בעניין הזה, אלא רוצים להשמיע את הקלטות הרבות שבהם, בהן בין השאר, שומעים את הדבר הזה שכבר דיברתי עליו. אשכנזי שואל את נטע, המזכירה שלו, האם אנחנו מוקלטים כאן? האם אנחנו מוקלטים? עכשיו, זה לא שהוא הולך לדבר עכשיו על משהו ביטחוני, והוא רצה למנוע את ההקלטה, שזה אולי לא יצא חס וחלילה, סודות המדינה לא יצאו החוצה. הוא שואל אותה עם הקלטים, שומעים שם איזה רעש כזה של, אני לא יודע מה עשו שם בדיוק, רק השניים האלה ונטע יודעים, לא יודעים בדיוק מה עשו שם, אבל מאותו רגע היה בטוח מר אשכנזי, והיה בטוח אדון מנדלבליט שהם לא מוקלטים. שהם לא מוקלטים. אגב, מהמקורות שלי, ואני יודע שהם ישבו שם בפינת הישיבה בחדר, שם בצד, לא משנה, לא נרחיב בעניין הזה, באותו רגע הם בטוחים שהם לא מוקלטים. ואז מה? מתחילות ההדלפות. מדברים על החקירה. זאת אומרת, גם עושים עבירות בתוך כל הסיפור הזה, וגם עושים עבירה נוספת, שלא ישמעו אותנו, שלא תהיה ראייה למה שאנחנו עושים. מסתירים גם את העבירות. זאת אומרת, ביודעין, אני לא הרחבנו בנושא הזה, צריך לומר, מנדלבליט ואשכנזי ידעו שהם מבצעים עבירה. הם ידעו, הם גם רצו למנוע שמישהו אי פעם ישמע שהם ביצעו עבירה. ולכן, נטע, אנחנו מוקלטים פה? וואלה, קוקלטתם בלי לדעת. אגב, מה לעשות? רמטכ"ל לא יודע שיש הקלטות נפח, לא יודע. אגב, אולי נזכיר גם שהמשטרה, למרות שגם בפניה לא היה את כל החומר, האם להצטכן להעמיד אותו לדין, לפני שוויינשטיין סגר. זה חשוב להזכיר. עכשיו, נזכיר פה עוד דבר, הרבה שואלים, מה היה חייב מנדלבליט לאשכנזי? אמנם זה הצד של החבל שפחות קריטי כרגע לסוגיית תפקידו, אבל מה שהוא היה חייב לו זה דבר פשוט. מעולם לא מונה פצר לפניו לכהן כאלוף. כי ענו בדרגת תת-אלוף. הוא קיבל דרגת אלוף באופן פרטני מאשכנזי. הדבר הזה יש לו שווי כלכלי עצום בטווח הארוך ובפנסיה התקציבית. ואי אפשר להתעלם מהדבר הזה, ממה שהוא חייב לו. זה דבר שהוא חלק בלתי נפרד מכל הפרשה הזאת. לפי כל התיאורים, אשכנזי פשוט תמרן אותו ושיחק בו כמו בובה על חוט. במהלך כל זה, הוא כל הזמן שאב ממנו ודלה ממנו מידע על החקירה, ומנדלבליט היה שמח מאוד לנדב לו את כל הפרטים מהחקירה הזאת. חייב למישהו. נכון, כי מי שחייב למישהו, וזה כל הסיפור, התלות של מנדלבליט באשכנז, בגלל ההיבטים האלה. אנחנו צריכים לצאת להפסקה, לפני זה תבדקו אם אנחנו מוקלטים כאן, אם אנחנו לא. תסגרו את ההקלטה, שלא ישמעו מה שאנחנו אומרים. אני חייב גם להגיד לכם, שנייה לפני ההפסקה, הזכרתי את אוחנה קארי, ואני זוכר שהיו השבוע גם, או לפני כמה ימים, גם השר אמסלם התייחס לעניין הזה, מאי גולן כתבה לא מעט בעניין הזה, בלי לחשוש מאף אחד, אבל היתר, דגים, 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 כמה דגים יש לנו, ודגים, דגי אקווריום, זה לא דגים של ים חופשיים, זה דגי אקווריום סגורים. אקווריום הזה הקטן ששמים בו דגים בודדים, אלה דגים. אז הדיפ סטייט זה עניין מפחיד. כן, טוב, אנחנו נצא להפסקה, נסגור את ההקלטה, ומיד נשוב. חזרנו על פן הפתוח, חלק האחרון של התוכנית. אני רק רוצה להזכיר למי שחוזר מחול, הביתה לבידוד של 14 יום, נגמרה החגיגה, אין מלונות, אין חביתה ומיץ תפוזים על הבוקר, ואחר כך היא בשמש בריכה.
מה לעשות, זה נגמר, החיים הטובים נגמרו. אני אומר את זה בציניות, אבל לי זה היה נראה, זה היה כל הסיפור הזה של המלוניות. כן, בעיתה הקורונה, אבל הדברים התהפכו. כן. שהחולים מבלים, כן. והבריאים סובלים. אבל אני דבר אחד לא יכול להתווכח עם המצב הכי טוב שיש בעולם כאן בישראל, מבחינת ההתנהלות, מבחינת כל הדברים האלה, צריך לומר את האמת. אז אם המלוניות גם עזרו, אז אני חוזר בי ושותק, אבל לא נראה לי. אני חייב להגיד פה מילה אחת בקשר לקורונה. בימים האחרונים החלה השוואה מוזרה למדינות כמו תימן, ירדן, לבנון. ולאיפה הגענו? ולוב. עכשיו, כל החבורה הזאת היא ביום יום, מבחינה כלכלית, משוות אותנו תמיד, בצדק, למדינות ה-OECD. זה הרוב מדינות מערביות. אין בן אדם שלא יודע את המושג הזה, אין דבר, ופתאום כשנוח להם, הם משווים אותנו למזרח התיכון. הם לא מסוגלים לתת קרדיט לראש הממשלה נתניהו. אני רוצה להזכיר לכולם. הם לא מסוגלים. בבלגיה נפטרו, מתו יותר מ-8,000 איש. ביחס לישראל, זו מדינה די דומה, 12 מיליון, אנחנו קצת... יכול גם לשוודיה להשוות, ששם מבחינת פער החולים. 8,000 מתים, ביחס לישראל, זה משהו כמו 6,000 מתים. אני רוצה לראות את דעת הקהל הישראלית עם 6,000 מתים. אין להם, אתה יודע, אין להם שום... הם פשוט אנטי-ביבי, שמביאים כל השוואות מעוותות. פתאום אנחנו מושבים, ישראל, אתה יודע, הופכת מקור להשוואה למדינות דיקטטוריות בכלל. לא למדינות מערביות מפותחות. אנחנו מדינה נכשלת פתאום בשבילם, רק כדי להשוות אותם. זה דבר מדהים, שגם לגבי... היו יחידי סגולה, טילה, יחידי סגולה, שפתאום אמרו, נתנו איזה קרדיט לראש הממשלה על ניהול המשבר, אבל בגדול... כן, יש עוד פרשה, אגב, ששכחנו, לפני שנחזור למנדלבית, אבל זה הכל איכשהו קשור. שכחנו מפרשת הממד החמישי. לא מדברים על הפרשה המטורפת הזאת, שהתפירה שעשו לנתניהו, לראש הממשלה נתניהו, היא בדיחה. דיברנו על זה שנחזור על הקשר. כן, עוד מעט, עוד מעט, היא בדיחה. היא בדיחה לעומת העניין הזה של הממד החמישי. פשוט בדיחה. 4 מיליון שקלים, נזכור את הסיפור הזה, כסף שכבר עבר, על שייך שהיה מעורב בחקירות, ועשה מה זה תוכנית בטלוויזיה, על נתניהו, מי היה חולם במדינה נורמלית, שמפכ"ל המשטרה ככה יושב באולפנים, ומתלכלך ומדבר, ומשחק אותה איזה, אתה יודע, איזה אל קפונה כזה, ככה זה היה נראה, והוא... ואדון גנץ וחבריהם עשו עסקה. בלי מכרז. בלי מכרז. בלי חברה. עם חברה, בלי מוצר. בלי מוצר. חברת מדף. מכרו, איך אומרים ביידיש? לופט גישפט, איך אומרים? כן? כן, לופט גישפט. בוא במי אקסס, אני יודע מה, סיפורים. לא, לופט גישפט. כלום. תמורת כלום, לקבל כסף. ואת זה לא חוקרים, הבטיחו לנו. אני דיברתי עם הקור משטרתי, אמר לי גנץ, יחקר פלילית. כלום, ממד 50, ממד קלאוי, לא עושים כלום. איך זה נתפס, איך זה יכול להיות? אתה יודע, אתם יודעים, חברים, כל יום שעובר, וצריך לשים את הדברים, אתם מבינים בנושא הזה היטב. כל יום שעובר מאז שאמרו שתיפתח חקירה ולא עושים כלום, זה אפשרות להעלמת ראיות. נקודה. למחוק אימיילים, להסתיר חומרים, לתאם. בין כאלה שאמורים להיות נחקרים, זה פשע הסיפור הזה, ההתעלמות הזאת מהחקירה הזאת. כן, ואנחנו לא נרפה, כי יש איזושהי תחושה שאם עכשיו גנץ נכנס לממשלה, זו ממשלה עם רוב ימני, אז צריך להרפות. אנחנו לא נרפה מזה, בועז. מיד שתקום הממשלה, גם אני אמשיך לכתוב עליה, זה עניין חמור, ואני רוצה להזכיר שיש דמות משותפת לעניין של מנדלבליט, ולעניין של הפרשה של הממד חמישי, קוראים לו דודי כהן, מפכ"ל לשעבר. הוא זה ששיתף פעולה עם מנדלבליט, פרשת מנדלבליט אשכנזי, והוא היה יועץ לממד החמישי, צריך לזכור את זה. הוא היה יועץ לממד החמישי, שבזכותו כל היועצים הזה, כל החבורה של מערכת אכיפת החוק, סדרה לממד החמישי בראשות גנץ, את החוזה המופרך הזה, שאחרי זה לקחו 4 מיליון שקל למעשה במרמה מהמדינה. 4 מיליון שקל במרמה. נזרקו לפח מכספי משלם המיסים ברמאות. אני צריך להגיד את זה, ברמאות, ואחרי זה מתעסקים עם, אתה יודע, עם גלידה פיסטוק. כן, אלכס כהן כותב, ממד החמישי נשאר בממד החמישי. אני רק רוצה לומר, אסור לנו לשכוח, אפרופו מה שאלי אומר, שאת הקשר לתיקי נתניהו, צריך להבין, מדברים על אנשים, מה, תפרו את כל התיקים, צריך לומר, גם כשיש עובדות,
העובדות לא תמיד מקימות כתבי אישום. העובדות הקיימות והידועות בתיקי נתניהו, כל הפרשיות, הן עובדות שבמקרה רגיל, היועץ המשפטי לממשלה היה סוגר אותן בלי כתבי אישום. לא מורידים ראש ממשלה על כיבודים, מתנות, או סיקור תקשורתי אוהד, שאין ראש ממשלה כאן או שר או חק שלא עשה give and take עם התקשורת. מי היה, בוא, זה חשוב לשאול, מי היו השחקנים המרכזיים שדחפו את מנדלבליט, ובעצם, כמו שאני אומר, החזיקו אותו כדי שהוא יחליט סופית את הכתב אישום. אותם מיודעים שלנו, שי ניצן ומומי למברגר, הם היו אלו שהחליטו להגיש כתב אישום. וצריך להבין את הדבר הזה. ואני טוען שהוא צריך להשתמש בהגנה מן הצדק בו. אם אני פרקליטו של נתניהו, כשיפתח הדיון, הוא צריך גם לטעון טענת הגנה מן הצדק, שיות וזה שהחליט, ורק הוא מוסמך, על פי סעיף 17 לחוק יסוד הממשלה, קישטו את כתב אישום עם חתימות של אחרים. היחיד שמוסמך זה היועץ משפטי לממשלה. הייתי בא ואומר, הוא היה במצב סחיט, ולא יכול היה להגיש כתב אישום, ולכן הכתב אישום צריך להתבטל. נכון, בפורש כך. אתה יודע, אומרים ש-25 פרקליטים שקדו על העניין המשפטי הזה והחליטו פה אחד, אז כנראה יש דברים בגו. זה ממש לא נכון. מי שהחליט זה שי ניצן וליאת בן ארי, זה שי... לא, למברגר, הוא היה שחקן כן, מרכזי שם. למברגר, וכל השאר זה שיבוט של אותם אנשים, ממש שיבוט של אותם אנשים, ושאנסו וקפו על מנדלבליט, להגיש את כתבי האישום האלה. אני רק רוצה להזכיר שגם לפי שיואב יצחק, הוא לא רצה בכלל בתיק 1000 להגיש כתב אישום, הוא חשב שזו עבירה שצריכה להיסגר ברמה המשמעתית, ברמה האתית, באיזשהו כנס, וזה מה שהיה צריך לקרות, אם בכלל, ושאר כל שני התיקים האלה, זה תיקים בכלל תקשורתיים, שאם היה אפשר להעמיד לדין את אנשי הפרקליטות, זה היה תיק הרבה יותר חמור, כי אצלם הדברים ברורים, ברור, שנתפר פה, ברור לחלוטין, שנתפרו פה תיקים, ושי ניצן ניצל את המצב העדין שבו נמצא מנדלבליט, והוא גם אומר בפה מלא שי ניצן, הוא אומר, נכון, אני יוצר פה תקדים. איך זה לא, איך אנשים יכולים לעמוד כנגד? הוא יוצר תקדים, הוא אומר, מה הבעיה? צריך להתחיל מאיזושהי נקודה נגד ראש ממשלה. מי נתניהו? דבר מדהים. כן, צלי כותב, בועז, אני מנדב לתוכנית שלך, אקווריום עם דגי זהב, חייב לעמוד על השולחן, רק תגיד לאן ואני אשלח. אני נגד דגים באקווריום, אני חושב שדגים צריכים להיות חופשיים. קשה לי לראות האמת דגים באקווריום, אני אומר את האמת. ובלי קשר, תפתח ערוץ 99, תראה כל היום דגים באקווריום. מה לעשות? כל היום, כולם שם דגים. האמת שיש כאלה שהם לא דגים, אבל הם לא בימין. הם לא דגים והם לא בימין. צריך לומר את האמת, זה כאילו יש איזה פחד מובנה כזה לחבר כנסת מהרגע שהוא נבחר או שהוא מתמודד. גם אגב, היה איזה מישהו שרצה להתמודד לא מזמן, בימין, לא נגיד שמות, ושאלתי אותו בסוף, למה אתה לא רץ? הוא אומר לי, מה אני צריך? עכשיו יתחילו תיקים, בלגנים. יש להם את הפחד המובנה הזה. עכשיו אני אומר, מי שמפחד, כנראה שיש לו ממה לפחד. לא יודע, לא? לא, האמת שלא, כי במדינה הזאת תופרים תיקים. למה אתה עוזר להם? תופרים תיקים. זה האמת, לא הייתי רואה את זה בעיניים. תופרים תיקים, אז תקומו כולם יחד, כולם ככה, בום, ביחד. אני לא אומר שזה סיבה לא לרוץ ולהיות איש ציבור. אני אומר, הדבר הזה קורה, ואני רוצה להזכיר פה... אז מי שמפחד שלא יש ציבור. זה אני מקבל. אני רוצה להזכיר פה שהיועץ המשפטי לממשלה, מיכאל בן יאיר, הודה לימים שהוא תפר תיק לעורך דין יעקב נאמן עליו השלום. תקשיב, בהי לישנה. זה דבר מדהים. למה אתה הולך רחוק? למה אתה הולך רחוק? מנדלבליט לא אמר שתופרים לו תיק. זה גם? אמר? מנדלבליט לא אמר שתופרים לו תיק. תופר לי תיק. אמר? אמר? לא. למה אתם הולכים רחוק? אני אבין את הפחד. לא, כי הוא הודה. הוא היועץ המשפטי לממשלה, הודה. כן, והיועץ משפטי אחר אומר שתופרים לו תיק. אבל לאחרים לא, רק לא. אני מבין את הפחד של אנשים שנכנסים לפוליטיקה, כי לפרקליטות, ויוסי הזה יודע את זה היטב, יש כלי חיסול פוליטי שנקראת עבירת הסל הזאת, מרמה והפרת אמונים, שהכל ניגוד עניינים. הכל נכנס שם. אפשר להכניס אנשים לכלא. כן, אפשר להכניס הכל. היום אם הם יקחו בפינצטה כל חבר כנסת, הם יכולים למצוא איזושהי עבירה של מרמה והפרת אמונים באיזושהי דמות של ניגוד עניינים, ולגרום לו לפרוש. אבל הם יכלו לשנות את זה. עם השנים, הם יכלו לשנות את זה. אני זוכר שאמנון רובינשטיין בעצמו... הוא דיבר על זה, כן. הוא דיבר על זה, הוא אמר שצריך לחסל את העבירה הזאת. להוציא אותה מספר החוקים, והוא צודק. אני אגב חושב, אחרי שראינו את ההתנהלות של מנדלבליט, בשנים האחרונות, בהסתרה, בהטייה, הוא עצמו צריך להיחקר כחשוד במרמה והפרת אמונים,
בהקשר הזה של הפעולות שהוא נקט בהם, כדי שהציבור לא ידע מה השלדים שיש כן, בו פרעון. כן, שאנשים לא יבינו, לא בהקשר של הפרשה שהוא נחקר לא. בה, אלא בדברים החדשים שאנחנו רואים. הדברים האלה יותר חמורים ממה שנתניהו נחשד ואשם במה שהוא עושה. ובניגוד העניינים עם אשכנזי. ודאי. אנשים אולי באמת בואו נתמקד רגע בסיום בעניין הזה של ניגוד העניינים. אנשים לא מבינים אולי את המשמעות. יש תקנון מאוד פשוט של ניגוד עניינים. כל מי שיכנס בגוגל, ניגוד עניינים של נבחר ציבור, רואים בפירוש. יש גם פסיקה של בג"ץ. וגם כתוב במפורש. שקוראים בין השורות, לא בין השורות, בתוך השורות בצורה ברורה ומובנת שהקשר שלו עם אשכנזי, כך אפשר להבין במשפטים אחד אחרי השני שם, הוא ניגוד עניינים חמור. חמור, בכלל הוא לא יכול. זה עצם העובדה ששניהם משיבים בעתירה של בג"ץ על הקלטות, שניהם מצויים בניגוד עניינים, זה אחד מגן על השני, הם ביחד יש להם אינטרס, ברגע שיש להם, מה אומר ניגוד עניינים? שיש לכם אינטרס משותף, נושא משותף שאתם מעורבים בו, אסור לך להיות בתפקיד. זה כתוב. אבל מי אוכף את זה? ומי יום רביעי? הם ישבו אחד ליד השני בישיבות הממשלה? בוודאי. הוא יעשה לו ככה, על זה אל דבר, על זה כן דבר, ככה בקטנות. רואה עומס ניגודי העניינים, גם של שופטי העליון למשל, גם של פרקליטים בכירים, והם מחליטים על עצמם, אבל אלי, הם אף פעם לא נכנסים לשום ניגוד עניינים. זה נכון, אבל השיא בעיניי, חשבנו שהשיא היה, כשמנדלבליט נטל לעצמו את הסמכות לשבת בכיסא הממלא מקום פרקליט המדינה כדי שלא יחקרו אותו. כן. ואז שמענו היום ידיעה שהוא הולך לטעון שהקמת ועדת בדיקה ממשלתית כן. לבדוק עצמו, יש מניעה משפטית. כן. זה כבר חשבתי בסוף. שאני אהיה מופתע, זה אי אפשר כבר להיות מופתע. זה אומר שהוא בלחץ אטומי. הוא פשוט מנסה לסכל כל בדיקה בעניינו באמצעים בריוניים. תוך ניגוד עניינים מובנה. אני חושב שטוב יעשה, אולי נקרא לו מפה. באמת, אדם נתן הרבה שנים לטובת המדינה. טוב יעשה מנדלבליט אם יניח את המפתחות נכון. על השולחן, והתפטר מתפקידו, כי לדעתי המקום אליו הוא הולך, מבחינתו, זה יהיה עם פעמונים במזוודה, עם מי שמכיר את הביטוי. אני רק מנסה בינתיים לחשוב מה הוא עשה טוב למען המדינה, אבל... לא, אני אומר אדם ששנים רבות היה... לא כפצר, לא כפצר בפרשה הזאת. בוא, אז לא בפרשה הזאת, אני בא ואומר, אני לא לוקח לבן אדם זכויות שיש לו כאיש ציבור, אבל היום הוא במצב כל כך חמור, הוא לא ראוי לא להיות יועץ משפטי לממשלה, ודאי לא להיות שופט עליון. אם הוא מיוזמתו יניח את המפתחות וילך. טוב, סיימנו. עורך דין יוסי פוקס, תודה רבה. אלי ציפורי, תודה רבה. נמשיך להוציא אותך מהבית עכשיו. לא, אין לך ברירה. זהו, פתחנו את הסכר, ונסיים עם משה שכותב, הילד שקד עשתה עבודה יסודית במשרד המשפטים, הביאה את פסקת ההתגברות לאישור הכנסת, אלא שביבי וכחלון חברו לא תמכו, התנגדו, אין צורך לחפש את ימינה וכולי וכולי וכולי. דיברתי על זה שהם לא מגיבים מילה אחת על מנדלבליט בכל הפרשה הזאת. לא הגיבו. לא מגיבים וגם לא יגיבו, אין מה לעשות. עד כאן האולפן הפתוח מחר, תוכנית מיוחדת, ל"ג בעומר ועוד ועוד ועוד, כמו שאנחנו אוהבים לעשות מדורות, פעם מדורות של חג, כאן בתוכנית, המשך צפייה מהנה ולילה טוב מירושלים.